יובל פלד, סגן קמ"ט ארכיאולוגיה של יהודה ושומרון. אני חייב לומר, אנחנו מפה עוברים לסדרת הרצאות והן קלות יותר אבל נוחות יותר לעין הלא ארכיאולוגית, העין והאוזן הלא ארכיאולוגית. בין תלמוד למדרש, בין כתובת לגנזך, בין חידוש לחקירה ובין הדרכה לסקירה. שולח את ידיו בכל פינה לא ידועה, מחובר בכל רוחו לרוח אימא האדמה. ננצל את המעמד, את הבימה והעיתוי, להודות לך ז'אבו על כל הליווי. אני מתכבד להזמין את זאב ז'אבו ארליך לדבר על שפת התורה בין שכם למיניאפוליס. זה בשבילי? כך, אני עובר לעולם אחר לגמרי, אני מתנתק כרגע מהעולם הארכיאולוגי, אני מנסה לתת איזשהו הסבר, השערה, שאולי מתבססת על משהו יותר יציב, לגבי שורה אחת במשנה, שמעלה לנו הרבה מאוד שאלות, חלקם יישארו שאלות שאני אשמח לנסות לקבל כל מיני תשובות, כי משהו מוצק עדיין אין לנו. הכותרת בחוברת הקצירים היא קצת שונה מהכותרת פה, אבל אנחנו מדברים על אותו דבר, ושרף הפוסטומוס את התורה בין שכם במרכאות או בגרשיים לניאפוליס. אם אנחנו זוכרים עוד את הרצאת הפתיחה על המבוא בכלל, אנחנו מדברים על שכם העיר שנקראת שכם, שנמצאת באתר של תל שכם, תל בלטה, לבין שכם שנקראת ניאפוליס, העיר החדשה שמוקמת על ידי אספסיאנוס טיטוס הפלאבים ב-72 לספירה. אני מנסה להיכנס באמצע, אני חושב שזה העיתוי של הפרשייה הזאת שאנחנו מדברים עליה. המשנה במסכת תענית מונה חמישה דברים שראו את אבותינו ב-17 בתמוז וחמישה בתשעה באב. אני לא נכנס לתשעה באב, ב-17 בתמוז השתברו הלוחות, זה אירוע אחד, ובטל התמיד והובקע העיר, ושרף הפוסטומוס את התורה והעמיד צלם בהיכל. זה הרשימה של החמישה אירועים שקורים ב-17 בתמוז. בתשעה באב יש לנו גם כן רשימה אחרת. השאלה הגדולה היא איפה מכניסים את האירוע מספר 4, כי מה שקורה בתשעה באב זה וחרבה ביתר ונחרשה העיר. השאלה הגדולה היא מתי נחרשה העיר, האם הכוונה היא לירושלים, האם זה קורה לאחר חורבן ביתר, אם זה קורה לפני חורבן ביתר, סימן שאלה. ייתכן מאוד שבכוונה האירועים שם מסודרים לכל האורך בצורה כרונולוגית, אבל האירוע האחרון קודם את האחרון ברשימה, אולי גם פה, אבל בשלב זה אנחנו נשארים מסימן שאלה, הוא יישאר סימן שאלה גם בהמשך. אבל זה מה שאומרת המשנה, נשתברו הלוחות, אנחנו יודעים שזה במדבר, בתל התמיד לכאורה, ימי בית ראשון, אולי בית שני, ובקיעה העיר, אנחנו מכירים את הסיפור הזה גם מימי בית ראשון, גם מבית שני, שרף אפוסטומוס את התורה, סימן של הגדול מי הוא האפוסטומוס הזה, והעמיד או הועמד, תלוי בחילופי נוסחאות, אם זה הועמד צלם בהיכל, אז מי שהעמיד, העמיד. אם זה באמת צלם בהיכל, כנראה הכוונה היא לאותו אפוסטומוס, אבל שוב העניין הזה נשאר עדיין פתוח. על המשנה הזאת יש לנו שתי התייחסויות, אחת בבבלי ואחת בירושלמי. ההתייחסות בבבלי היא התייחסות מאוד פשוטה, אומרת בשרף אפוסטומוס את התורה, גמרא. כך למדנו, כך קיבלנו, אומר הבבלי, אנחנו לא יודעים להוסיף מעבר לזה שום דבר. המשנה אומרת מה שאומרת, על שאר האירועים יש לבבלי מה להגיד, יש לבבלי מה להוסיף, על האירוע הזה התלמוד הבבלי לא יודע להגיד שום דבר חוץ מהמילה הזאת, גמרא.
כשאנחנו מגיעים לתלמוד הירושלמי, הסיפור נראה אחרת לגמרי, והוא מוסיף לנו המון והרבה סימני שאלה. בסרף הפוסטומוס התראה אומר הירושלמי, איכן שרפה, זאת אומרת איפה זה קרה, מחלוקת רבחה ורבנן, רבחה אמר במעברת הדלות, ורבנן אמרה במעברת דטרלוזה. קודם כל אנחנו מדברים על התייחסות רחבה הרבה יותר מאשר התייחסות בבבלי. שניים, אנחנו מדברים על אירוע שכללית יודעים עליו משהו, אבל מעצם העובדה שיודעים עליו משהו עולות מחלוקות, איפה זה קרה בדיוק, האם זה קרה בנקודה X או זה קרה בנקודה Y. הנקודה המעניינת היא שבשתי הנקודות האלה, איך שאנחנו מגדירים אותה, מופיעה אותה מילה, מעברת של משהו. המילה מעברת יחסית היא מילה די נדירה, אם כי כבר הזכרנו אותה פה היום פעם פעמיים, אני הזכרתי אותה, דביר הזכיר אותה, נדמה לי שגם זאב ספרי, אני לא בטוח, בכל מקרה המילה הזאת נזכרת. אם אנחנו נכנסים קצת יותר לשאלות, להצעות המחקר, על מה אנחנו מדברים, אני אעבור על זה מהר ברשותכם. הצעה הראשונה מדברת בימי הגזרות הדת שקדמו למרד החשמונאים, לוקח אותנו לפחות או יותר אמצע מבית השני, תחת השלטון היווני סורי של בית סלבקוס. יש ציטוט מספר חשמונאים, ספרי התורה אשר חיפשו מגויים לצייר עליהם, תוסיפו היי, תמונות אליליהם. קודם כל, מי שחושב שזה רק סיפור של השואה למשל, לקחת את ספרי התורה ולצייר עליהם כל מיני דברים, או להשתמש בהם לכל מיני דברים, הנה מסתבר שזה כבר לפני 2000 שנות. אחד, שניים, עם כל הכבוד לציטוט הזה, פה לא מדובר על שריפת התורה, או שריפת ספר התורה, אבל אפשר לבוא ולהגיד שבמהלך החורבנות והגזרות וכל מה שקורה, אז אולי מה שמופיע לנו כאן כציטוט כזה, הכוונה היא שם. אפשרות אחת במחקר. אפשרות נוספת, שלטון נציבי רומא, זה לוקח אותנו קצת מעבר לחשמונאים, אומר יוסף בן מתתיהו בקדמוניות, עוד לא תם אבלם הראשון ופורענות אחרת התרגשה ובאה, כששמע הנציב קומנוס על המעשה, שלח מיד חיילים וכולי לבזוז את הכפרים הסמוכים, הכוונה היא מעט מצפון לירושלים, כאנים במעלה בית חורון, ובשעת מעשה הביזה, שזה הייתה הוראה לבזוז את הכפרים, לקח אחד החיילים את תורת משה, שהייתה מונחת בכפר אחד, כוונה היא לאיזשהו ספר, והביאה לעיני כל וקראה מתוך דברי חירוף וגידוף רבים. היהודים מגישים תלונה, היהודים שולחים משלחת וכו' וכו', הנציב עמיד בקרדום את החייל שנהג ביזיון בחוקים, ועצר את המהומה שעלולה הייתה להתלקח בפעם השנייה. אני לא רוצה לסנגר יותר מדי על הרומאים, אבל התמונה שעולה לנו כאן היא תמונה שהרומאים עובדים לפי החוק, לפי הסדר, שלחנו אותך, אתכם, את היחידה הזאת והזאת לבזוז את הכפרים, תבזזו את הכפרים, אל תגדילו ראש, תתעסקו רק בעניין הזה. אנחנו מכירים את המחלוקת הגדולה, מה נעים מעשיה של אומה זו, או כל דבר שהם עשו לא עשו לה לצורך עצמם, כך שיש לנו התייחסות, כולל התייחסות של רבי יוסי ששתק, שזה גם נקודה שעומדת לה בפני עצמה. אז פה יש לנו את הסיפור הזה, שאולי בתוכו אפשר להכניס, אני רק מדגיש, פה מדובר על לוקחים את התורה, ספר התורה, וקוראים אותו. גם פה אין לנו שרף אפוסטומוס את התורה, לא יודעים מי זה אפוסטומוס ואין לנו את השרף. בבקשה. שלטון נציבי רומי וריאציה קצת אחרת, כי בדרך המלך על יד בית חורון, קומנוס הנציב שלח את אנשי צבאו, ואחד מאנשי הצבא מצא את ספר התורה הקדושה באחד הכפרים וקרא אותו ושליחו אל האש. קודם כל ייתכן מאוד שהכוונה היא באמת לאותו סיפור. הסיפור הקודם היה בקדמוניות, הסיפור הזה מופיע במלחמת היהודים הרומאים. ייתכן מאוד שהכוונה היא לאותו אירוע עצמו, כאשר מה שיש לנו כאן, התוספת היא שהוא קורא את ספר התורה והוא משליך אותו אל האש, שפה זה כבר באמת יכול להיות איזשהו חיבור. אני מדגיש, אם אנחנו מדברים כאן על אירוע שקורה בדרך מירושלים לבית חורון או מבית חורון הלאה, אפשר בהחלט לבוא ולהגיד מעברת דלות, הדרך, המעבר, אם ככה אנחנו מסבירים מה זה מעברת, לכיוון לוד, כך שפה יש לנו איזושהי התחלה או איזושהי עדות שאנחנו יכולים להסמיך עליה
גם את שם המקום לפי אחת הדעות במחלוקת, וגם העניין הזה של השריפה באש. אפשרות נוספת, שילה מרד בר כוכבא. פה אנחנו מדברים על הבבלי בעבודה זרה, מצאו לרבי חנינה בתרדיון שהיה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לו בחיקו. הביאו ואמרו לו, מפני מה עסקת בתורה? אמר להם, כך ציווה אני השם אלוהי. הביאו, כרכו בספר התורה, והקיפו בחבילי זמורות, והציתו בהן האור, והביאו ספוגים של צמר ושראום במים, והניחום על ליבו כדי שלא תצא נשמתו מהרה. אז רבי חנינא בן תרדיון, אחד מעשרה הרוגי מלכות. עשרה הרוגי מלכות מונים בערך 15 חכמים ומתפרסים על פני תקופה יחסית ארוכה. מה שיש לנו כאן, יש לנו ספר תורה, יש לנו ספר תורה שנשרף, יש לנו ספר תורה שנשרף תוך כדי שהוא עוטף את אחד מחכמי ישראל, רבי חנינא בן תרדיון. אולי, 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 כשהמשנה באה ואומרת, שרף אפוסטומוס את התורה, היא מתכוונת לגבינו, לגבי שריפת התורה, אבל לגבי מי שהיה, ידע, או אם היא מתכוונת לכן לאירוע הזה, אז בעצם המילים בשרף אפוסטומוס התורה, אנחנו כבר מבינים את כל האכזריות שמסביב, וזה לא רק הגבילים הנשרפים, אלא כל הסיפור. אולי. אפשרות אחרת, ואולי היה הדבר סמוך למקום מושבו, סליחה, זה עוד המשך של העניין, אולי היה הדבר סמוך למקום מושבו של רבי חנינא בן תרדיון, וסיכני, שמקובל לזהות אותה בסיכנין, בגליל של ימינו, צדק צדק תרדוף, הלוך אחרי בדין יפה, אחר רבי אליעזר ללוד, אחר רבי יוחנן בן זכאי לברוך חיל, אחר רבי חנינא בן תרדיון לסיכני. אז ייתכן מאוד שהסיפור שראינו קודם דווקא מושך אותנו למקום אחר, לא ירושלים ולא אזור ירושלים, ולך תדע מה עברת די כך או כך או כך, איך זה שייך, סימן שאלה, ואמרנו אנחנו נשארים יותר בסימני שאלה מאשר בסימני קריאה. נדמה לי שזאת האפשרות האחרונה, ישעיהו פרס, או לפני האחרונה, ישעיהו פרס מדבר על ימי גזרות השמד, ימרת בכוכבה, לדעתו מעברת דלודי, ודי ערה, עמק איו, עמק עירון. לא התאמץ לכוח בדברים שלו, נראה לי שזה קצת רחוק מכל דבר. כן, נדמה לי שזה האחרון, התקופה הביזנטית, הדה אריסקינוס אוקיד אורייטה דצינברי. אוריסקינוס הזה שרף ספר תורה של אנשי צינברי, צינברי או צנברי, מי שמכיר את זה, זה אחד החופים הדרומיים של הכנרת, הדרום מערבי של הכנרת. אנחנו מכירים את המקום הזה כנקודת יישוב, אנחנו יודעים גם איפה הוא היה. ייתכן מאוד שכאן אנחנו מדברים באמת על הסיפור הזה, שהוא בשלב הרבה יותר מאוחר, ואנחנו מדברים פה על שריפה באמת של ספר תורה, כמו שבאמת אומרת המשנה. איך המשנה מסדרת עם משהו שיקרה יותר מאוחר בתקופה הביזנטית? גם לזה נמצאו פתרונות. עוד פעם אנחנו נשארים כאן בסימן שאלה. אנחנו רוצים להציע כך, אנחנו הכוונה כולנו. אחד, מהו האירוע? אנחנו לא יודעים על האירוע הזה משום מקור היסטורי, זאת אומרת משהו ברור ומוצק שאנחנו יכולים לדבר על שריפת ספר התורה. אחד המאמרים שכתבתי, הבאתי עוד כל מיני דוגמאות שספרו ספרי תורה לאורך כל ההיסטוריה. ולדבוננו זה לא דבר חד פעמי שם, זה שהרומאים נותנים לאו על הראש, זה באמת, זה החריג ולא החריג של שריפת התורה לדבוננו. אחד, זה לגבי מה האירוע. שניים, מי הוא אפוסטומוס? נעשו כל מיני ניסיונות לבוא ולהגיד שזה שיבוש של סטפנוס, ושיבוש של זה ושיבוש של אחד אחר. אני לא מוצא שום שיבוש שראוי לשמו. שאפשר לבוא ולהגיד, קיצורו של דבר, אני חושב שאנחנו לא יודעים מי זה האפוסטומוס הזה. אני רק רוצה לציין שלא בטוח שהאפוסטומוס הכוונה היא לשם של בן אדם, יכול להיות שזה דרגה, יכול להיות שזה תפקיד, יכול להיות שזה כינוי, יכול להיות שזה כל מיני דברים. מי שיש לו הצעות מעבר למה זה האפוסטומוס, או לכל סימני השאלה שאני מעלה כאן, אני אשמח לשמוע אותם בהמשך. זמן האירוע, אני חושב שזמן האירוע זה אחת הנקודות המעניינות שעולות לנו בעיקר מהירושלמי, כי אמרנו שמהבבלי אין לנו הרבה. סמוך לשכם, סליחה, שלוש, זמן האירוע, כששכם נקראת מעברתה. זאת אומרת, אמרנו שכם עד פלוס מינוס אמצע, אולי התקופה החשמונאית, דביר הזכיר את זה קודם. שכם נקראת שכם, יותר מאוחר יש לנו איזשהו שתי הזכרות ששכם נקראת מעברתה או ממורתה, שזה כנראה וריאציה אחרת של מעברתה. ואחרי זה אנחנו מדברים על שכם בתור נאפוליס שהופכת מאוחר יותר להיות
נבלוס, אני חושב שמכיוון שכתוב מעברת די ומעברת די, אנחנו מדברים בדיוק על הקטע הזה של שלהי מבית שני, ממש עד סופו ועוד שנתיים, אולי קצת אחרי זה, יוסף בן מתתיהו באחד המקומות, כשהוא מדבר על שכם, הוא אומר שנקראת מעברת, זאת אומרת, הוא בא ואומר שגם כשהוא כותב את הספר, נגיד לא ב-70 לספירה, אלא ב-90 לספירה, העיר עדיין נקראת בפי תושביה מעברת, כי נאפולי זה היה באמת דבר חדש באזור, עדיין קראו לזה בשם הישן, זה לגבי זמן האירוע. מקום האירוע, אני חושב שזה איפה שהוא סמוך לשכם, הנקראת בשלב ההוא מעברת. אפשרות אחת לכיוון לוד, מעברת של לוד, הכוונה היא לא ללוד שאנחנו מכירים, לוד הגדולה, הידועה, המרכזית, אלא למקום אחר שנקרא היום הכפר בית ליד, ממערב לשכם, ופה אני חייב לגלות סוד קטן. ברוב המקרים אתה שואל לאנשים, למה צומת בית ליד נקרא צומת בית ליד? התשובה שאתה מקבל היא, היה שם כפר, קראו לו בית ליד עד 48. התשובה מה לעשות היא לא נכונה. התשובה הנכונה היא שהכפר בית ליד ב-48 הנהן בראש והמשיך להתקיים עד היום, הוא נמצא ממערב לשכם, יש לו אדמות, היו לו באזור של צומת בית ליד, ולכן בגלל חירבת בית ליד, האזור עם מעט הבתים ששייכים לכפר בית ליד, המקום נקרא בית ליד, אבל הכפר נמצא נגיד 10 קילומטר ממערב לשכם. אפשרות שנייה במחלוקת מעברת דלוד או מעברת דטורלוזה, זה הכוונה היא לכפר שנמצא ממש פה מולנו במדרונות הצפוניים, צפון מזרחיים של הר עיבל, שנקרא טלוזה, הכוונה היא כנראה ליציאה משכם, מעברת לכיוון מזרח. זה אני נותן ככה בתמונה כללית, בואו נראה קצת יותר לפירוט. לוד של מעברת טלוזה, בבקשה. זה הכפר בית ליד במבט משך רמח ליד חג'ה שמצפון לקרני שומרון, יש שם קבר שר כזה יפה ונחמד, מתוך החלון תמונה אחת, תמונה השנייה קרוב יותר. הכפר בית ליד, דרך אגב הכפר בית ליד זה מבט מדרום, המבט מצפון הוא פחות או יותר מצומת עיניו ומערבה יותר, יש שם איזה גבעה גדולה שמפריעה, לפני עיניו, ממזרח לעיניו, מערב לעיניו, אפשר לראות את זה בצורה ברורה יותר. בבקשה, ברשותכם נצא לאיזה סיור קטן בחוצות בית ליד, אז זאת תמונה אחת ועוד איזה ככה מהקירות ה... אני לא רוצה לקרוא להם עתיקים, זה קירות ישנים, נגיד של גג 500 השנים האחרונות, התקופה העות'מאנית, כן? כמובן אני שואל מה מספרות האבנים, האם הצורה הזאת של החלון, שתי אבנים, שלוש אבנים, זה אומר לנו משהו, פה זה רצף של סימני שאלה מה מספרות האבנים, כרגע אין תשובה, בבקשה. כן, יש איזה שימוש משני של מעין משקוף כזה, הוא מספר משהו, הוא לא מספר כלום, אנחנו בסימן שאלה. יש לנו פה חלון כזה מעניין ומעליו עוד איזה משהו, שימוש משני או לא שימוש משני, אין לנו פה דברים ברורים. יש לנו כאן איזה איתור יחסית מאוחר, אבל הוא כנראה משולב בתוך מעין קשת כזאת קדומה אולי יותר. סבכה כזאת עם איתור למטה, שאולי במקור הייתה בכלל הפוכה, אני כשלעצמי מושך את זה יותר לתקופה הרומית ולא לתקופה המאוחרת העות'מאנית, אבל שוב זה לא נותן לנו הרבה, כל האפשרויות פה לא מחברות אותנו לשם, זה רק תמונות של הכפר עצמו. יש לנו כאן וריאציה אחרת של האבנים. הלאה, עד כאן לוד או מה שאני מזהה בתור בית ליד. טלוזה של מעברת טלוזה, אני חושב שהכוונה היא לכפר טלוזה. כפר טלוזה מבט מאתר המזבח בהר עיבל, הווה אומר מבט מדרום צפונה, נותן לנו את התמונה של הכפר. אם מכאן קצת החוצה אנחנו מסתכלים מערבה, אנחנו מקבלים את טלוזה מהכיוון הזה, רואים שם בקושי את הכפר בהמשך, התמונה הבאה מצולמת מאותו מקום, כן, רואים את המורדות של הר כביר פה ואת הכפר טלוזה מהכיוון הזה, זה מזרח, דרום מזרח, כן? דרום, זה מדרום מזרח לצפון מערב, כן? זהו, זו אותה תמונה רק מקרוב. כאן יש לנו תמונה רחבה יותר, גם היא מצולמת מפה,
שאנחנו רואים את הכפר למעלה, ואנחנו רואים יפה מאוד את המדרונות התלולים, אני מוכרח לציין, של מה שנקרא ואדי אברד, ואדי בידן, למטה יותר, המעבר התלול הזה, ככה שממזרח לכפר תלוזה, בבקשה. בחוצות תלוזה, המסגד הישן, תשאיר את היד על הזה, כי אנחנו הולכים פה מהר, כן, ישן וישן יותר, זה הכפר הישן עוד משהו, בית הקברות המזרחי, כן, זה חצבים על אם הדרך. עכשיו יש לנו פה מצבה, במצבה יש אבן אחת שמספרת מה שמספרת, ועוד אבן שמספרת מה שמספרת, ועוד אבן, ולך תדע מה הן אומרות בדיוק, וזה שימוש משני של משהו, שלך תדע מה הוא אומר. הלאה, המחת הקודם, נמרוד אלוני, למטה בצד שמאל, תן עוד תמונה. יש לנו שבר של עמוד, לך תדע למה הוא קשור, בבקשה. איזושהי אבן בולטת, מסוטטת, בצורה קצת שונה, בבקשה אדוני. כן, יש לנו פה פתח, מעל הפתח איזה קשת כזאת, פנימה ועוד יותר פנימה, איתור שאני חושב שכלה עצמו, כנס כנס עוד פנימה, שאני חושב שהוא קדום, והוא לא אוטומני ולקחו את זה והשתמשו בו מאיזשהו שלב, אבל שוב אנחנו כאן בסימני שאלה, אבל אם האלה לא נותנים לנו הרבה אחורה, איזושהי אבן עם שקע כזה, מה שנקרא שקע לצלחת, שוב זה ערבי וזה ערבי מאוחר וזה ממאות השנים האחרונות, היה לו באיזשהו משקוף, יש פה משקוף כזה לא עם שקע אחד אלא עם שלושה שקעים לצלחות, גם זה אני לא חושב שהוא כל כך קדום, בבקשה. ופה יש עוד איזה איתורים כאלה ואחרים מאוד לא משמעותי, סתם ככה נקודה עם חיוך, רואים את העץ בצד שמאל של החצר. רואים, אבל איזה עץ זה? תן עוד תמונה. מה שנקרא עץ שקד או בערבית לוז וגם בעברית לוז. לוז בתלוזה, עץ עוד בתלוזה, עץ שקד בטור לוזה, הר השקדים. אני לא בטוח שהוא נשאר מאז, ואם הוא מאז אז הוא נין של נין או משהו כזה. בבקשה רק בשביל העיגול, נמשיך הלאה. קיצורו של דבר, אם אנחנו לוקחים את שכם של היום ועליה, אנחנו מנסים להניח לפחות את ההצעה שהעיר מברטה לפני נאפוליס שיושבת פחות או יותר בעמק הזה, שהוא ממערב, כפי שאמרנו, לתל עצמו, אנחנו מדברים על היציאה המערבית של שכם. ממברטה, מהעיר שכם שלב הביניים ללוד, הכוונה היא לכיוון לוד, כלומר בית ליד, או מזרחה לכיוון טורלוזה, תלוזה, בבקשה. אני חוזר רגע לתמונה הזאת שהראינו אותה כבר אז, רחוב העמודים של שכם, כאשר, בבקשה. ברחוב העמודים יש לנו מעשה שער מערבי, הרי התמונה הזאת לקוחה ממער עיבל דרומה. שער מערבי לכיוון בית ליד, שער מזרחי לכיוון תלוזה. עד היום אזור, לא שער, אין שער, אבל באזור המערבי, אחד הפתחים המערביים של הקסבה של שכם נקרא בפי ערביי שכם באב ררבי, החלק המזרחי נקרא באב שרקי, זאת אומרת השערים שישנם על גבי המטבע מ-160 לספירה, זכרם בא עד היום בשטח. רחוב העמודים, הלאה, יש לנו כאן את השער המזרחי של שכם, אין לנו, אבל צריך לשים באיזשהו מקום את השער המערבי של שכם, איך הוא היה בדיוק במפה המקורית אנחנו לא יודעים, בבקשה. אני חוזר חזרה לזה, ומה שאני רוצה לסכם ולהגיד, שאני חושב שמכיוון שהאזור, מכיוון שהאזור בתקופה המדוברת, רבי אחא ורבנן, אנחנו מדברים כבר על המאות הראשונות לספירה, השלישית, רביעית, משהו כזה, יהודים מיעטו להסתובב באזור הזה, הם זכרו שהמקום נקרא מברטה או במסורת, ככה זה עבר, הנתון הידוע היה ששכם, שהאירוע הזה קורה במברטה, זאת אומרת במקומה של שכם של אז, של נאפוליס של אז, כל הוויכוח ביניהם היה האם זה קורה ביציאה המזרחית של שכם לכיוון תלוזה או ביציאה המערבית של שכם לכיוון בית לוד, בית ליד, כיוון לוד, וכאן שרפה, רבי אחא אומר ככה, רבנן אומרים אחרת, תודה רבה.